לדבר. שומעים אותי? טוב, אז שלום לכולם, צהריים טובים. אני שרית סלע, וכאמור אני מנהלת את אגף קיימות וחדשנות בעיריית כפר סבא. ומכיוון שאנחנו קיבלנו שעה קשה למושב, ואנחנו אחרי ארוחת צהריים, ואני מאמינה שהאנרגיות בירידה, אז אני רוצה שנגיע לאנרגיות יותר מתחדשות, ועשיתי לנו משהו יחסית קליל. אז בואו נתחיל רגע בשאלה, יש רופא בקהל? וואו, זה מפתיע. האמת שלא ציפיתי שיהיה רופא בקהל, אבל אני שמחה מאוד. רופא בריאות הציבור. אז מעניין, כי חשבתי על זה שרופאים, אולי אתם מכירים את זה מהחיים שלכם, אבל בארוחת שישי ובשיחות סלון כאלה ואחרות, אז רופא זה מין מקצוע כזה שכולם מתייעצים איתו, נכון? שואלים אותו, אתה יודע, יש לי את הכאב הזה, וזה עובר כבר הרבה זמן, והבת של אחותי היה לה את הניתוח הזה, ואולי אתה מציע שנתייעץ עם מישהו אחר, ומה אתה אומר על חיסונים, וכדאי ולא כדאי. אז האמת שזאת חוויה שגם אני מכירה אותה לא מעט, לא מהצד של הרופאים כמובן, אבל בעצם זה שאני עוסקת בקיימות וחדשנות, מעבירה לי, שזה עולם תוכן שהוא קשור כמעט לכל דבר שקורה לנו, זה הרחוב שלנו, זה הסביבה שלנו, זה הצמחייה שלנו, זה האוויר שלנו, זה כמעט כל מה שקורה לנו במרחב הציבורי, ואפילו במרחב הפרטי בהרבה מאוד הקשרים, זה מתחבר לכל דבר כמעט שאני יכולה לחשוב עליו, ולכן כמעט בכל שיחת סלון וארוחת שישי אני מוצאת את עצמי עונה לכל מיני שאלות, והרגשתי שהגיע הזמן לנצל את הבמה המכובדת שניתנה לי כדי להפריך כמה מיתוסים. אז בואו נתחיל. הראשון, והוא מתקשר גם לאוריאל פה קודם, הוא זה שהכל בגלל הממשלה. אוקיי? מכירים את זה שהרבה פעמים אומרים כן, ואין לנו מדיניות מסודרת, ודברים לא נאמרים בצורה לטווח ארוך. עכשיו, אני כמובן מסכימה מאוד עם זה שצריכה להיות מדיניות ארוכת טווח, ועם זה שאנחנו צריכים ונשמח לקבל תקציבים והנחיות ברורות בכל תחום שקשור לסביבה, אנרגיה, פסולת, הערכות וכו' וכו'. יחד עם זאת, תפקידם של הרשויות המקומיות, ואני חושבת שכן, אוריאל התייחס לזה, וגם דובר בחלק הקודם, הראשון בבוקר, בסופו של דבר, לרשויות מקומיות יש כאן צומת מאוד מאוד משמעותי, שיש להם גם אחריות וגם הזדמנות. אחריות במובן הזה שבסופו של דבר אנחנו נמצאים אם יש הצפות ברחובות, מתקשרים ל-106. אם הרחובות מוצפים בפסולת, מתקשרים ל-106. בהרבה מאוד מקרים, בסופו של דבר, האזרחים והתושבים והתושבות שלנו פונים אלינו. ולכן, אין לנו את היכולת לחכות לממשלה. גם כלכלית, העלויות, האנרגיה, הפסולת, הרבה מאוד דברים, אני אגיע לזה גם עוד מעט. אנחנו נמצאים בחזית של הדבר הזה, ואין לנו את האפשרות לחכות למדיניות ממשלתית מסודרת, שתעזור לנו להוביל ותעזור לנו לייצר את התהליכים הטובים ביותר. כאמור, אנחנו כן רוצים שזה יקרה, ואנחנו בונים על זה, אבל אנחנו לא יכולים לחכות. הדבר השני הוא ההזדמנות. בסופו של דבר יש לנו את הממשק המאוד משמעותי עם התושבים שלנו, יש לנו את היכולת לפגוש אותם, לראות אותם, להצליח להוביל תהליכים ביחד איתם, מתוך ההבנה שחלק ניכר מהמאבקים הסביבתיים הוא שותפות של גורמים, אי אפשר רק לכתוב מדיניות ולשים אותה באיזה קלסר או באיזה PDF, היא צריכה להיות מיושמת בשטח, והשטח זה התושבים, והשטח זה האנשים שחיים את המציאות הזאת. אז במובן הזה, אנחנו מאמינים שהרשויות המקומיות יש להם גם יכולת גדולה להוביל את הדברים, ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לדבר על זה שהכל בגלל הממשלה. וזה מביא אותי לדבר השני. הכל מתחיל בחינוך, מכירים את זה? זה גם משהו שאומרים להרבה, ולמיטיבי לכת, יש את הקמפיין המוכר, תלחצי, פרחי הבר. מכירים את האמירה הנוסטלגית, זוכרים שבשנות ה-60 ילדים לא לימדו את ההורים, לא לכתוב את פרחי הבר,
זה כמובן נכון, ואני מסכימה מאוד, ואצלנו גם בכפר סבא יש עבודה אינטנסיבית במערכות החינוך, אנחנו עובדים, יש לנו בכל בתי הספר היסודיים בעיר, את יכולה ללחוץ, יש לנו את מרכז ההסברה לקיימות שלנו, שזה מרכז כיפוד, מרכז קהילתי שמתמקד אך ורק בכלים יומיומיים לחיים יותר ברי קיימה, אנחנו מפעילים תוכניות, אנחנו עושים קמפיינים, אנחנו פועלים באמת מגיל הגן ועד הפנסיה. יחד עם זאת, אני חושבת שהרבה פעמים, אנחנו קצת, זה קצת פתרון קל להגיד, בואו נעשה קמפיין, בואו נעשה תוכנית חינוכית, כי זה משהו שהוא גם, שוב, מאוד קל יחסית לעשות אותו, הוא לא מצריך השקעה מאוד גדולה, והוא מאפשר לנו הרבה פעמים להרגיש, הנה, שמנו קמפיין, פיזרנו ברחבי העיר, איזה יופי, תראו, אנחנו עיר מקיימת, אנחנו פועלים למען זה, שכאמור, בסופו של דבר, ולמען הסר ספק, כל המיתוסים שאני מדברת עליהם, אנחנו כמובן מאמינים מאוד שחשוב לעשות חינוך וחשוב לעשות הסברה, אבל אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להישאר במקום הזה שהוא מעטפת שאומרת, הכל מתחיל בחינוך, אז לא נעשה תשתיות, ולא נעשה אכיפה, ולא נעשה פיקוח, ולא נשקיע תקציבים, כי הרבה מאוד דברים אחרים, כי הכל מתחיל בחינוך. תלחצי לי. זה דוגמה לקמפיינים שעשינו. אז אם שכנעתי אתכם שלרשויות מקומיות יש אחריות ויכולת, ושכנעתי אתכם שאי אפשר להישאר רק בחינוך, אז בטח הדבר הבא שכולנו חושבים עליו זה אוקיי, סבבה, אבל מאיפה הכסף, נכון? זה לפעמים יש תפיסה כזאת אתם כפר סבא, אתם עיר עשירה, שאגב זה לא מאוד מדויק, אבל לא משנה, זה סיפור אחר. אתם עיר עשירה, אתם יכולים להרשות לעצמכם, אז אתם בונים פרויקטים שהם סביבתיים, אבל הם קשורים לזה שאתם מצליחים להביא לזה כסף, והעירייה משקיעה בזה המון המון תקציבים כדי לגרום לזה לקרות. אז גם כאן אני רוצה להגיד שמה שיפה בתחום הסביבתי, באנרגיה, בפסולת, גם בעולמות של רכבים, זה שזה עולמות שעולים המון המון כסף. התקציב השנתי רק לצורך העניין של עיריית כפר סבא לטובת פינוי וטיפול בפסולת, הוא 42 מיליון ש"ח בשנה. אוקיי? זה סכום מכובד. גם תאורה, גם אנרגיה, כל הנושא של תחזוקה, של רחובות ומבנים וכולי, אלה דברים שהם בערך 5% מתקציב התחזוקה השנתי. זה, העיר כבר היום משקיעה הרבה מאוד כסף בפרויקטים סביבתיים. ומבחינתנו, החדשות הטובות בהקשר הזה, זה שאם העיר כבר משקיעה את הכסף הזה, בפרויקט, בעולמות שקשורים לסביבה, אפשר לנתב את הכסף הזה ולעשות בו דברים אחרים, ואני אסביר למה אני מתכוונת. איך קוראים לך שאני אגיד לך? יעל, תודה. אז פרויקטים סביבתיים, לא, זה לא רק למי שיכול להרשות לעצמו לצורך העניין. אני אעבור על כמה דוגמאות קצרות לאיך אנחנו מיישמים בעצם את השיטה הזאת בלי הקצאה נוספת של תקציב עירוני כדי לקדם פרויקטים סביבתיים. זה למשל פרויקט שאנחנו עושים בתחום הפסולת, פרויקט של תוכני השפעה, כשהרעיון הוא במסגרת יזם ששותף איתנו, על ידי זה שאנחנו נייצר חיסכון בעלויות הפסולת, המודל הוא שהוא יחלוק איתנו בעלויות החיסכון. הוא נכנס שווה בשווה בהשקעה, מישהו הדליק את המזגן, זה קיצוני. הוא נכנס איתנו שווה בשווה בהקצאה, נכנס איתנו שווה בשווה בהשקעה, ואז חולק איתנו בעלויות החיסכון. העירייה לא מוציאה כסף נוסף, היא מפחיתה פסולת שמגיעה להטמנה, ובעצם מייצרת פתרון שבמקום שהפסולת, מסעיות שהסתובבו ברחובות, לכלוך, אנחנו מדברים גם על סדר גודל של 50% מהפסולת העירונית, שהוא פסולת ביתית, שהוא פסולת אורגנית. אז תחשבו, אנחנו כרגע בשלב של פיילוט, בהנחה ופיילוט כזה הוא מצליח, אנחנו מצליחים לייצר שינוי דרמטי באופן שבו אנחנו מנהלים את הפסולת אצלנו. וזה לשם הדוגמה, פתרון אחד, יעל. עוד, ההקשר של האנרגיה, אני חושבת שהוא יותר ברור ומובן, אבל גם כאן צריך להגיד, עיריית כפר סבא באמת כמעט על כל גג פנוי שמה מערכות סולריות, וגם כשאין גג אז היא בונה גג כדי לשים עליו מערכות סולריות. גם כאן זו דוגמה, הקירויים, הקונסטרוקציות האלה הן יקרות, לא היינו יכולים להרשות לעצמנו, בנינו מודל שבו אנחנו בעצם באמצעות התקציב שנוצר כתוצאה באמת מהחשמל, אנחנו
בונים את עלויות הקונסטרוקציה, וככה אנחנו בעצם משפרים את השירות עבור העיר. וגם זה משהו שכדאי להתעכב עליו, כי בסופו של יום אנחנו מבינים שהאינטרס הסביבתי, אולי בחדר הזה לא צריך להגיד את זה, אולי בכנס הזה לא צריך להגיד את זה, אבל בהרבה מאוד כנסים ועולמות אחרים כן צריך להגיד את זה, שלא תמיד השיקול והאינטרס הסביבתי הוא הדבר המכריע. ולכן האחריות שלנו כאנשי מקצוע היא למצוא שיקולים אחרים. ומבחינתנו, אם אנחנו מצליחים למצוא פרויקטים שהם משפרים את השירות לתושבים, הופכים אותה לנקייה יותר, מקלים על התפעול העירוני, מייצרים תועלות אחרות עירוניות, אז יש פה רווח נוסף עבור העיר, שאז הרווח הסביבתי הוא הופך להיות רווח משני, שאני כמובן שמחה ממנו מאוד, אבל זה לא הדבר שבהכרח ישכנע את מקבלי ההחלטות, שזה נכון, כמו שאמרתי, גם האינטרס הכלכלי, וגם, שוב, איכות חיים ורווחת הציבור. וכשאתה בא עם השלישייה הזאת, כבר כלכלי, סביבתי וציבורי, הרבה יותר קל לך לשכנע. דוגמה אחרונה היא קשורה לרכבים חשמליים, גם כאן עיריית כפר סבא הייתה לדעתי הראשונה בארץ שהתחילה בפריסה של עמדות טעינה ציבוריות, וגם כאן יש לנו המון כסף שעיריות ובכלל גופים ציבוריים משקיעים בהוצאות תפעוליות של רכבים. התחלנו במהלך של העברה של הרכבים שלנו, רכבי התפעול ורכבים בשימוש קבוע לרכבים חשמליים. זה תקציבים שבכל מקרה היו יוצאים, הם עכשיו מוסתים פשוט למטרות סביבתיות, וככה יש ווין ווין בתוך המערכת. המיתוס האחרון הוא והוא גם בעיניי חלק מהפתרון, זה צוות האגף, אגף קיימות וחדשנות, אני תמיד אוהבת גם לשים תמונה של האנשים, כי זה חשוב שיכירו את מי שעומד מאחורי העשייה. אז אני חושבת שחלק מעניין הוא שלפעמים העולמות של קיימות נתפסים כמשהו שהוא מאוד מחבקי עצים וחמוד כזה, ואיזה יופי, ותעשו לנו גינה, שזה נפלא, ואני לא שוב חלילה ממעיטה בחשיבותם של הדברים האלה, אבל אני חושבת שחלק מעניין הוא להבין שאנחנו מדברים על פרויקטים שהמשמעות שלהם היא כבדת משקל, גם בהקשרים של הרווחה הציבורית וגם בהקשרים הכלכליים, ורק אם נשכיל לייצר פרויקטים שבאמת מצליחים לשלב את התועלות האלה, אנחנו נצליח באמת לקדם את המטרות שלנו בצורה מלאה. Yeah.